המציאות בישראל ובכלל מספקת רק לעתים נדירות הזדמנויות לשעשוע, אבל השבוע נפלה לידינו הזדמנות כזאת. זוכרים את דוד הכי טוב? כן, הוא מהפרסומת לביטוח שכל העולם מתמוטט לו בידיים, אבל בשבילו זה תמיד היה הכי טוב. ודאי שמתם לב שהפרסומת המסוימת הזאת נעלמה מהמסך, והסיבה לכך היא שיש דוד הכי טוב מקורי, אדם שלא ידע שהוא כזה כוכב, עד שאיבגי הבליח לנגד עיניו ושיחק את דמי דמותו בטלוויזיה. דוד וש הנזעם החליט שהכי טוב לתבוע את חברת הביטוח ומשרד הפרסום על הפרת זכויות יוצרים, ולפני שבועות ספורים הוא גם זכה במשפט. אביב פרנקל הלך לפגוש את האיש שאצלו הכל תמיד הכי טוב, ויש גם הפתעה. חכו ותראו. כשדיברנו עם דוד וש, הגיבור של הכתבה שלנו, הוא ביקש מאיתנו לחכות לו ליד מעיין באזור בת עין שבגוש עציון. שום דבר, לא הכינו אותנו לסוג מפגש כזה. מה היה רק הכי טוב בעולם, ומה יהיה רק הכי טוב בכל מצב. מה היה רק הכי טוב בעולם, עליכם. רגע, לא אומרים שלום. הנה, זה הכי טוב בעולם, זה הפתיחה. זו הפתיחה. זה הפתיחה, כן. נעים מאוד, דוד. נעים מאוד מאוד, הכי טוב שבעולם. מה נשמע? כזה הכי טוב לה בעולם, אתה רואה? ברוך השם, חיים, נושמים, שמיים כחולים, מקום הכי יפה בעולם. הכל ממש גן עדן, ממש הכי טוב, ממש הכי טוב. כן, הכי טוב זה ביטוי המפתח של האיש הזה. תחשוב הכי טוב, יהיה הכי טוב. אם הסיפור שלו היה קורה באמריקה, הוא כנראה היה הופך לסרט, כשהסצנה הראשונה מתרחשת במשרד של עורך דין מכובד. יום אחד נכנס למשרד, יש לו בן אדם, זקן, מלא חיוך, ואומר לי, שלום, אני דוד הכי טוב. אני אומר לו, שלום אדוני, אתה לא מכיר אותי? אני אומר לו, במחילה, לא מכיר אותך. הוא אומר לי, תשמע, אני מהפרסומת. שלום, כאן שוב דוד הכי טוב. זה החיים שלי, זה הפרסומת שלי. נכנסתי בעץ, הכי טוב בעץ. אני רואה בטלוויזיה, ואני רואה שהם גנבו לי את החיים. אנשים אומרים, תשמע, אתה שר לנו הכי טוב והכי טוב. לפחות אתה מקבל את המנועים מהקטע הזה של אמרתי, על מה אתם מדברים בכלל? מה, יש אחד אומר גם כן, הכי טוב, דוד הכי טוב, בטלוויזיה, ומספר את הסיפורים שלך. התעוררתי מוקדם, הכי טוב מוקדם. אני שואל אותו, ומה אתה רוצה? השם אמר לי, לתבוע אותנו. וכמה? 9 מיליון. תסמוך עליו שהוא עושה איתך רק הכי טוב. למסע הזה, דוד הכי טוב ועורך דין קורינלדי יצאו לפני 4.5 שנים. איש קטן נגד חברת ביטוח ענקית, ואחד ממשרדי הפרסום הגדולים ביותר במדינה. למה התלוננת? אם הכל הכי טוב, אז שיהיה גם להם הכי טוב. שמע, אנחנו מתייעצים עם הבוס. הבוס אומר, שמע, פה הכי טוב להתלונן. הבוס, בורא עולם, אמר לי בשדה, בהתבודדויות, שהם גנבו לי את הדמות שלי. כשזה יתברר שזה בצורה כזו שסמוך על חברת הביטוח, יענו, הכי טוב, סמוך על חברת הביטוח, לא על השם, אז היה פה הכי טוב להתלונן. דוד הכי טוב נולד בבאר שבע למשפחה חילונית. זה לכבוד הבוס. הוא גדל בקיבוץ רביבים כילד חוץ, חי באירופה, שם הכיר את אשתו הראשונה, ובשלב מסוים התחיל להתקרב לדת. שמחה, אנרגיות רוחניות, זה מקור השמחה. זה המעיין שבזכותו החלטתי להישאר בבת עין. היישוב שלו, בת עין, נחשב ליוצא דופן אפילו בעיני אנשים ביש"ע. זה היישוב היחיד כאן שלא מוקף בגדר, יש כאן בעיקר חוזרים בתשובה, וממנו יצא מחתרת בת עין שהתכוונה לפוצץ בית ספר פלסטיני לבנות. אבל כמו שאתם רואים, מבחינת דוד, הכי טוב להתעסק בעניינים אחרים. אתה יכול להשפיע על כל העולם כולו בצורה הכי קלה והכי פשוטה ולהטיב עם כולם. לקח את הכסף איתו. הכי טוב. ככה לא נריב במשפחה. הכי טוב. הכי טוב. כולם אמרו הכי טוב. הסכימו? הוא תורר, הכי טוב. הוא תורר חיים. מה אתה אומר על איבגי? הוא הכי טוב. דיברת איתו פעם? כן, בטח. מה הוא אמר לך? בית המשפט. הוא אמר לי דבר יפה. הוא אמר לי, דוד, אתה מחפש צדק בבית המשפט? זה מה שהוא אמר לי. כדי להוכיח את הצדק שלו, את העובדה שהוא שר לאנשים שירי הכי טוב כבר למעלה מ-25 שנה, שלח עורך הדין שלו 2 בלשיות אל מי שהיה מנהל הקריאייטיב של משרד הפרסום, שסיפר להן מאיפה למעשה הגיע הרעיון. תוכל לספר לי רק בדקה, כאילו מה שסיפרת לי מקודם על הרעיון? חבר'ה מילואים שנסעו בשטח, שיצא מישהו עם גיטרה 2 מיתרים. ומה הוא שר? הכי טוב, הכי טוב, הכי טוב, הכי טוב.
מהבית שלו בבת עין יצאנו לחברון, שם מתגוררת אשתו השנייה. אבל צריך להבין, זה לא שהוא התגרש מהאישה הראשונה. יש לך שתי נשים. אמת? שתי נשים. איך זה קורה? איך זה קורה? קורה הכי טוב? יש מצבים שצריך שתי נשים. אישה אחת בבת עין ואישה אחת פה בחברון? נכון, כן. זה הכי טוב שבעולם, זה שילוב הכי טוב בעולם. זה כיסוך הכי גדול, הכי טוב שלא תיכנסו לזה. מה היא אומרת? היא אומרת, לא, יצלם אותך עכשיו. לא, בשום אופן. מה, אשתך הראשונה מסתדרת עם העובדה שיש לך עוד אישה? כן, ברוך השם. תראה, יש כיסוכים, יש תיקונים, יש אי-הבנות, יש שנאות, אין סוף שנאות. כל העולם הזה הוא בנוי על מידות מאוד קשות. הרי אנחנו באנו לתקן את עצמנו, זה לתקן את המידות. אז יש תיקונים, יש זה, אבל סך הכל חיות באהבה גדולה מאוד, זה בסדר גמור, ממש. על פי החוק של מדינת ישראל, כשזה מצב זה יוצא מלכלל, אז הוא גם אפשר לאשר אותו. יש מצבים שבית הדין אישר. אז בית הדין אישר לך? מאושר, זה מאושר. מה עם שתי נשים? רק הכי טוב בעולם. אז לפי מה שהוא אומר זה מאושר, הוא מאושר. לגבי שתי אנשים, הן ביקשו לא להתראיין לכתבה. השבוע הסאגה המשפטית מול ארבעת הנתבעים, ביניהם משרד הפרסום אדלר חומסקי ורשבסקי וחברת הביטוח IDI, הגיעה לסיומה. כשאיש לא ערער על ההחלטה לפצות את דוד ב-400,000 שקלים. מה אתה הולך לעשות עם הכסף? עם הכסף? זה לא עניין של הכסף יותר. זה יותר עניין של, בוא נאמר, רוחני. אם ירצה השם, בעזרת השם, בתוכנית של השם, בלי נדר, אנחנו עם הכסף הזה בונים אולפן, ששם, דרך שם אנחנו נקליט את השירים שלך? כן, גם זה וגם מי שירצה, בשמחה נקליט גם את השירים שלו. האולפן יהיה למעלה, בוא תעלו למעלה, תראו זה יופי. הכי טוב שבעולם. האולפן, זה אמור להיות האולפן הכי טוב בעולם. בבת עין בונים הכל לבד. כל אחד בונה, כל אחד פה קבלן, חשמלאי, רצף, הבן פה ריצף את הכל. נחמד. איזה סבא הוא? לא אומר. לא הסבא הכי טוב? לא אומר לך. הכי טוב שבעולם. כך צריכים לדבר כולם. למרות שהסתובבנו בין בת עין לחברון עם מי שנראה הכי מנותק מהמציאות, עדיין היה קשה לברוח מהמתרחש. בדרך שלנו עברנו כפרים פלסטינים, התנחלויות ובסיסים צבאיים, וכל זה בשבוע שבו חברון חזרה לכותרות. מה עם השלום, בית המריבה? בית המריבה עכשיו, כל הבלגן. הם קוראים לזה בית המריבה, אחד בית השלום. מה עם בית השלום? רק הכי טוב בעולם, ומה יהיה? הקו המחשבה שלי הוא אחר לגמרי. תעזוב את העניין של ארץ ישראל, הקדוש ברוך הוא, שהשם יתברך יגמור פה את הכל. והחברים שלך, מתנחלים אחרים, גם שותפים לעמדה שלך? לא בדיוק. אני אוהב את כולם, חבר של כולם, ואני חושב שאני בעד העניין של שלום. אחסנישי, בסיר אחסנישי, על קטע אחסנישי, בסיר אחסנישי, כולם. שר אחסנישי. כולם כמו דוד, היה שלום. כן. אבל יש הרבה נחלים, משוגעים קצת. אם כולם עם דוד, היה שלום. הוא אחסנישי. איפה גיבעתי על הגובה? איפה? באים. יאללה, תביא, החבר'ה, תביא. אצל דוד הכי טוב אין הבדל בין פלסטינים, מתנחלים וחיילים. לכל אחד הוא ממציא את הווריאציה המיוחדת ללהיט שלו. תורנות מטבח, רק הכי טוב בעולם. מסע אלונקות, רק הכי טוב בעולם. על רקע המציאות ההזויה ששוררת בחבל הארץ הזה, אולי דווקא הטיפוס התנ"כי הזה הוא האיש הכי נורמלי בסביבה. תארו לעצמכם שכל הצדדים בסכסוך היו אופטימיים כמוהו, אולי, רק אולי, היה פה באמת הכי טוב. הלוואי כולם עליו. אנחנו נפרדים